שלום לכם, אנחנו נפתור עכשיו משוואות אי-רציונליות. הכוונה למשוואות עם שורש. זה אימון כפתט, בואו נראה איך אנחנו מתמודדים איתו. כפתט. אוקיי, בואו נתחיל עם תרגיל, בואו ניקח את תרגיל מספר 1. אוקיי. אז רגע, תרגיל 1. שורש x מינוס 1, אתם יודעים מה, בוא ניקח לפני תרגיל 1, תרגיל ממני. ניקח כוכבית רק בשביל להסביר את העניין. שורש של x מינוס 1 שווה 3. זה נקרא משוואה אי-רציונלית. אני הולך לעלות פה בריבוע כדי לפתור אותה. אוקיי, כשאני מעלה בריבוע, אני מעלה כל אגף בריבוע. כלומר, אני עושה x מינוס 1 בריבוע שווה 3 בריבוע. כשאני מעלה בריבוע אני אקבל x מינוס 1 שווה 9. אני אעביר אגף את ה-1, הנה x שווה 10. זה נקרא פתרון של משוואה אי-רציונלית. אבל יכול להיות מצב, אתם תראו עוד שנייה, שכשאני מעלה בריבוע אני מוסיף פתרונות. חייבים לבדוק את הפתרון. איך בודקים את הפתרון? ברמת המחשבון. אתם הולכים למחשבון ומציבים את ה-x שווה 10 בתרגיל המקורי ורואים אם זה עובד. בואו נראה. שורש של 10 פחות 1, במקרה הזה זה עבד. בואו אני אתן לכם דוגמה שזה לא עובד, רק בשביל שתחושו על מה אני מדבר איתכם. בואו נגיד אני נותן לכם כזה תרגיל. x פחות 1 שווה 2, שברור לנו מה התשובה. זה רק בשביל להמחיש את הרעיון הזה של הלהציב. ברור ש-x שווה 3. נכון? כי 3 פחות 1 זה 2. אבל אני רוצה לפתור את זה בטכניקה אחרת. אני רוצה להעלות את המשוואה הזאת בריבוע. כי בא לי. עכשיו, קודם כל, מה מותר ומה אסור? מותר להעלות אגף בריבוע ככה. x פחות 1 בריבוע שווה 2 בריבוע. מה אסור לעשות? אני כותב לכם אסור. אסור לעלות כל איבר בריבוע. מבחינה מתמטית זה לא נכון. כלומר, כשאתם מעלים משוואה בריבוע, אתם מעלים את כל הצד השמאלי ואת כל הצד הימני. אוקיי, אז בואו נחזור עכשיו לדוגמה הזאת. כשאני עושה x מינוס 1 בריבוע זה x בריבוע, מינוס 2x ועוד 1, פתחתי את זה, כן? זה נוסחת הכפל המקוצר, שווה 4. אז x בריבוע, מינוס 2x פחות 3, שווה 0. בואו נפתור את זה עם טרינום, שני מספרים שמכפלתם מינוס 3 וסכומה מינוס 2 זה מינוס 3 ו1, אז הטרינום פה, x מינוס 3, x פלוס 1 שווה ל-0. ואז או ש-x מינוס 3 שווה 0, אז x שווה 3, שזה תשובה שידענו, אבל תראו פתאום מה קרה. x ועוד 1 שווה 0, קיבלנו תשובה נוספת, שהיא כנראה לא נכונה. למה זה קרה? עוד שנייה אני יכול להראות לכם, אבל זה רק להסביר לכם שכשמעלים בריבוע זה מוסיף לפעמים פתרונות למשוואה. בואו נסתכל על המשוואה. זאת הייתה המשוואה. קודם כל תסתכלו, x פחות 1 שווה 2, בואו נעתיק אותה עוד פעם. המשוואה הייתה x פחות 1 שווה 2. עכשיו ברור ש-x שווה 3 זה תשובה טובה, כי 3 פחות 1 זה 2, אבל x שווה מינוס 1, אם אני אציב אותו פה תראו מה אני אקבל, מינוס 1 פחות 1 אני אקבל מינוס 2 שווה 2, שזה לא נכון. עכשיו למה זה בעצם הפך להיות כן נכון? כי כשהעליתי את שני הצדדים בריבוע, זה פתאום הפך כן נכון. כלומר, אם תציבו מינוס 1 ותעלו בריבוע, זה כן יעבוד לכם. אבל אם לא תעלו בריבוע, זה לא יעבוד לכם. אז מה המסר? כשאתם מעלים בריבוע, זה יכול להוסיף לכם פתרונות לא מתאימים. אז הנה, אתם רואים את זה בדיוק עכשיו פה. אז איך אתם יודעים? מאוד מאוד פשוט. כשאתם מסיימים את התרגיל, מציבים את התשובות, יוצא טוב,
יש וי, יוצא לא טוב, פוסלים את התשובה. יאללה, בוא נתחיל לתרגל את זה. אז אני עובר עמוד, ונעלה ככה דרמות קושי. אז אני מתחיל מתרגיל מספר 1. התרגיל הולך ככה. שורש של x פחות 1 שווה 13 פחות x. ברור שאני אעלה את המשוואה הזאת בריבוע. אז אני מעלה את כל הצד הזה בריבוע כדי להיפטר מהשורש. ושוב, אני מזכיר לכם, אסור לעלות כל איבר בריבוע, רק בצורה כזאת. יאללה. אז x פחות 1, פה הריבוע ביטל את השורש, ופה זה נוסחת הכפל המקוצר. בואו נראה כמה זה 13 בריבוע. ניקח עם מחשבון. 13 בריבוע זה 169. פחות 2 כפול 13 כפול x זה 26x, ועוד x בריבוע. אני מעביר הכל ימינה. אז x בריבוע, מינוס 26x, מינוס 1x זה מינוס 27x, 169 פלוס 1 זה פלוס 170. בואו נסכם שבתרגילים כבר ברמה הזאת, אנחנו עובדים עם המוד 5-3, אין שום סיבה כבר לא, אתם כבר מאומנים בטרינומים וכל הדברים האחרים. אז זהו. מוד 5-3, 1, מינוס 27, 170. 17 ו-10. אוקיי, קיבלתי שתי תשובות. אני הולך לבדוק אותן. איך אני הולך לבדוק אותן? מציב אותן במקום האחרון לפני שאלתי בריבוע. עדיף לכם אם אתם יכולים להציב פשוט בתרגיל המקורי. בואו נציב 17. כשנציב 17 נקבל מוד 1, שורש של 17 פחות 1 בצד השמאלי יוצא 4, ו-13 פחות 13 פחות 17 יוצא מינוס 4. זה לא טוב, זה נפסל. ועכשיו אני גם מבין למה זה נפסל, למה זה בכלל נולד התשובה הזאת. כי יש 4 ומינוס 4, וכשמעלים בריבוע זה כן עובד. אבל לפני העלה בריבוע זה לא עובד, אז ה-17 נפסל. 10, בוא נציב אותו. שורש של 10 פחות 1 זה 3. ו-13 פחות 10, שוב, אני מציב בתרגיל שבאדום שם המקורי, 3. 3 שווה 3, אז התשובה הזאת טובה. זו הדרך. יאללה, עוד דוגמאות. אז בואו נעשה כל מיני רעיונות, כן? אני עובר על הרעיונות הגדולים. למשל, תרגיל, בואו נעשה תרגיל 4. יש לכם 2 שורש x בריבוע ועוד 5, שווה 8 ועוד x. אני הולך לעלות בריבוע, אבל שימו לב שבכפל שם ה-2 ליד השורש, גם ה-2 יעלה בריבוע. כלומר, פה אתם תקבלו ככה, כשאתם תעלו בריבוע, ה-2 יהפוך ל-4, וה-x בריבוע ועוד 5 תחת השורש, פשוט השורש יעלם, אבל פה, לשים סוגריים, זה יהיה נוסחת כפל מקוצר. יאללה. 4x בריבוע ועוד 20, שווה 8 בריבוע זה 64, ועוד 2 כפול 8 כפול x זה 16x, ועוד x בריבוע. אני מעביר שמאלה, 3x בריבוע, מינוס 16x, 20 פחות 64 זה מינוס 44, שווה 0. ואז x1 שווה, x2 שווה. בואו נראה. איפה המחשבון? נחזיר אותו. הנה הוא. אז מוד 5-3 עם 3, מינוס 16, מינוס 44. מה זה המספר הזה? בוא נכתוב אותו ככה. 7 ושליש. והתשובה השנייה, מינוס 2. אז קיבלתי שתי תשובות, כרגע אני לא יודע. אז אני הולך לתרגיל המקורי, הנה הוא. ונציב, יכול להיות ששתיהן טובות, יכול להיות שלא, אי אפשר לדעת. אז אני עושה, מוד 1 נצא משם, 2 שורש, 7 ושליש בריבוע, אני חושב ש7 ושליש, אני מזכיר לכם איך כותבים אותו, תסתכלו, שיפט, קו שבר, ככה כותבים 7 ושליש הצידה בריבוע, ועוד 5 שווה 46 חלקי 3, 8 ועוד שיפט קו שבר, 7 ושליש, שווה
אני יכול לזפזפ למעלה, אתם רואים, ולמטה, למעלה, למטה, יצא אותה תשובה. התשובה הזאת היא טובה. אוקיי? בוא נלך עכשיו לשני. עכשיו פה אני רק אשנה, אני לא צריך עכשיו את הכל. מינוס 2, רק לשים מספרים שלילים בסוגריים. מינוס 2 בריבוע ועוד 5, זה צד שמאל, יצא 6. וצד ימין 8 פחות 2 זה 6, רואים בעיניים גם בלי מחשבון. אז יש פה שתי תשובות טובות. עוד יותר טוב. אז יהיו שתי תשובות לתרגיל הזה. הלאה. בואו נסתכל על עוד רעיונות. תרגיל 6. 2 שורש x פחות x ועוד 3 שווה 0. את התרגיל הזה הייתי רוצה להראות לכם בשתי דרכים. קודם כל, מה בטוח לא נעשה? לא נעלה בריבוע כמו שזה נראה. כי אם אני מעלה בריבוע, רק שתבינו, הייתי צריך לעטוף את זה בסוגריים ולעלות בריבוע, ואז הם כאילו שלושה איברים כפול שלושה איברים, אנחנו לא נצא מזה. אז מה כן נעשה? נעביר אגף, ועכשיו נעלה בריבוע. אוקיי? רק שנייה, אני רוצה לכתוב, ואני אמרתי, אני הולך לפתור לכם את זה בשתי דרכים, בואו נוריד את זה, ונכתוב פה דרך א'. אוקיי, כשאני מעלה בריבוע, בגלל שיש פה כפל, גם השתיים יעלה בריבוע זה 4, והשורש x יעלה בריבוע זה x, אבל פה זה יהיה x פחות 3 בריבוע, זה נוסחת הכפל המקוצר. אז נקבל 4x שווה x בריבוע מינוס 6x פלוס 9, 0 שווה x בריבוע מינוס, סליחה רגע, לא, צריך להעביר אגף, מינוס 10x פלוס 9, x1 שווה, x2 שווה. אז בואו נעשה מוד 5-3 לזה. 1 מינוס 10, 9. 9 ו-1. אוקיי. בואו נבדוק אותן. שאני עובד עם 9, 2 שורש 9, אני יכול להציב, דרך אגב, בוא נציב, אתם יודעים מה, בתרגיל המקורי, בסדר? אפשר גם בתרגיל אחרי שהעברתי אגפים, אבל לפני שאלתי בריבוע. מוד 1. אוקיי, אז התרגיל המקורי, הנה, אנחנו רואים אותו. אז זה 2 שורש 9, פחות 9 ועוד 3. שווה 0, זה עובד. בוא נציב 1, 2 שורש 1, פחות 1 ועוד 3. אוי אוי אוי. 2 שורש 1, פחות 1 ועוד 3. לא עובד. נפסל. אז זה טוב. בוא נעשה וי עליו. וזה נפסל. אוקיי, ולמה זה נפסל? כי כנראה, רואים את זה דרך אגב טוב מאוד פה. כי אם תציבו פה x שווה 1 בצד ימין, 1 פחות 3 זה מינוס 2. וכשאלינו בתור בריבוע, זה כנראה מסתדר עם הופך שני הצדדים מסתדרים ל-4 כנראה. טוב, דרך ב', היה לנו כבר את הטכניקה הזאת פעם, אבל בואו נעיר את עיניכם שוב. בואו נעשה t שווה שורש x, ואז אם תעלו את ה-t בריבוע, תקבלו ששורש x בריבוע זה x. צורת חשיבה אחרת. אז המשוואה הזאת תהיה ככה, שני t פחות t בריבוע ועוד 3 שווה 0. ואם אני מסדר את זה למשוואה ריבועית רגילה, זה הנה, אני כותב לפי הסדר, מינוס t בריבוע ועוד שני t ועוד 3 שווה ל-0. אז t1 שווה, t2 שווה. אז אני הולך למחשבון, מוד 5-3, כלומר משתנה עזר, זה גם צורת חשיבה, לא תמיד אפשר פה בחומר הזה, אבל לפעמים זה עובד, הנה כמו פה. מינוס 1, 2, 3. 3 ומינוס 1. אוקיי, ועכשיו בואו נחזור ל-x, הרי אני לא רוצה את t. אז אמרנו שפעם אחת t זה שורש x, שורש x שווה 3, ופעם אחת שורש x שווה מינוס 1, וגם פה נהיה קצת עם ראש פתוח. פה נעלה בריבוע, ונקבל x שווה 9, שזה באמת נכון. פה, תסתכלו על הדבר הזה, אין לי מה לעלות את זה בריבוע. זה מיותר. למה? כי אם אני אעלה, שורש x הרי זה משהו, שורש בהגדרה שלו במתמטיקה זה משהו חיובי. אז שורש של x לעולם לא יהיה מינוס 1. אז זה פשוט נפסל. גם אם תעלו בריבוע ותקבלו x שווה 1, ואז תציבו אותו במשוואה המקורית, מן הסתם אנחנו כבר עשינו את זה, ראינו שזה נפסל, אבל אין טעם לעשות דבר כזה שאני כבר רואה בשלב הזה שזה נפסל.
טוב, אז פתחתי לכם קצת את העיניים גם עם העניין הזה. הלאה. אז אנחנו בעמוד חדש, בוא נלך, נעלה לעוד רמה קצת את התרגילים. תרגילים 7 ומעלה הם כבר ברמה יותר גבוהה, אז בוא נעשה אותם. תרגיל 7. שורש x פחות 1 שווה שורש x ועוד 6 פחות 1. אפשר להעביר פה לדעתי אגפים או משהו, אבל זה לא ייתן הרבה. בוא נעלה כבר בשלב הזה בריבוע. צד שמאל זה פשוט יהיה x פחות 1, אבל צד ימין הוא בעייתי יותר. זה יהיה שורש של x ועוד 6 פחות 1, קצת השתוללתי עם הסוגריים הזה, בריבוע. ותשימו לב, זה כמו יש לי משהו פחות משהו בריבוע. זה נוסחת הכפל המקוצר, כמה שזה נראה קצת כזה מסובך עם השורש הזה. אז בשביל זה עכשיו נעשה את זה. איך הולכת נוסחת הכפל המקוצר? האיבר הראשון צריך להעלות אותו בריבוע, זה יהיה x ועוד 6, פחות 2 כפול השורש הזה, כפול ה1, ועוד ה1 הזה בריבוע. עשיתי את נוסחת הכפל המקוצר. ואז בואו נראה מה קיבלתי פה. x ו-x, כשאני אעביר אותם אגף, הם יפלו. טוב, בואו נעשה את זה רגע בשני שלבים, שזה יראו את זה טוב. אז מינוס 1 שווה 6 פחות 2 שורש x ועוד 6, כפול 1 לא צריך לכתוב, ועוד 1. 6 ועוד 1 זה 7, ואת ה7 הזה אני מעביר לצד השני, אז אני אקבל מינוס 1 פחות 7. מינוס 1 פחות 7 זה מינוס 8, שווה מינוס 2 שורש x ועוד 6. בואו נחלק את שני הצדדים במינוס 2, אז נקבל 4 שווה שורש של x ועוד 6, ושוב נעלה בריבוע. הנה, זה דוגמה לתרגיל שאתם מעלים פעמיים בריבוע. 16 שווה ל-x ועוד 6, x שווה 10. השאלה, איפה להציב? אז תמיד תציבו בתרגיל המקורי. איפה הוא? הנה, הוא שם למעלה. אז אני בודק אם x שווה 10 עובד. עובד, טוב. לא עובד, אז אין פתרון לתרגיל הזה. מוד 1. שורש של 10 פחות 1, זה צד שמאל, זה 3. צד ימין, שורש של 10 ועוד 6 פחות 1, גם 3. אפשר לזבזפ למעלה ולמטה עם החצים ולראות שלא משתנה ה3, או לרשום בצד. אז התשובה הזאת, סבבה. אז מה ראינו בתרגילים המתחכמים האלה? כבר מעלים פעמיים בריבוע. בואו נעשה עוד אחד כזה. זה היה תרגיל 7. אז תרגיל, טוב, 11 כבר ללא ספק הוא ברמה גבוהה, בואו נעשה אותו. שורש x ועוד 4 ועוד שורש x פחות 1 שווה שורש 4x ועוד 5. אוקיי, אני יכול להעביר אגפים ומשהו, אבל איך שלא נסובב את זה, אני אסתבך עם השורשים, זה לא ישנה לי, כלומר, רמת סיבוכיות יהיה אותו דבר. בוא נעלה בריבוע. כשאני מעלה בריבוע, כל הדבר הזה עולה בריבוע בסוגריים, ולא איבר איבר. פה, בגלל שזה איבר אחד, אז הוא עולה בריבוע, זה 4x ועוד 5. ושוב, יש לי פה משהו ועוד משהו בריבוע. זה נוסחת הכפל המקוצר עם השורשים הזה. כשהעיבר הראשון עולה בריבוע זה יהיה x ועוד 4, ועוד 2 כפול השורש הזה, כפול השורש הזה, ועוד העיבר הימני בריבוע שזה x פחות 1, כי השורש והבריבוע התבטלו, שווה 4x ועוד 5. אוקיי, בוא נשאיר בצד שמאל את ה2 עם השורש ועם השורש, אני מעתיק אותם. ואת כל שאר הדברים נעביר לצד השני. אז יש לי פה x, x ו-4x. אז 4x פחות x פחות x משאיר לי שם 2x. ומה עוד יש לי שם? 4 פחות 1 ופה 5. 4 פחות 1 זה 3, אני מעביר אותו לצד השני, זה מינוס 3. אז 5 פחות 3, 5 פחות 3 זה 2 בפלוס. אפשר להשאיר את זה ככה. מי שמשאיר ככה, כשמעלה בריבוע, פה יהיה לו 4, ובלי השורש ובלי השורש, ופה כמובן נוסחת הכפל המקוצר. אבל, שוב, תעשו לעצמכם חיים תמיד יותר קלים. במספרים מותר לצמצם, כי אם אף פעם לא 0, אז כדאי.
x ועוד 4 שורש x פחות 1 שווה, כשאני מצמצם ב-2 אני מצמצם כל איבר ב-2, אז זה x ועוד 1. ועכשיו אני אעלה בריבוע. בכפל זה לא נוסחת כפל מקוצר, פשוט כופלים את זה, מעלים את זה בריבוע ומעלים את זה בריבוע, אז השורשים פשוט נעלמים. ופה מעלים בריבוע. אוקיי, אז אתם רואים את הסיבוכיות, זה הסיבוכיות של התרגילים האלה. אז נקבל x בריבוע מינוס x ועוד 4x פחות 4 שווה x בריבוע ועוד 2x ועוד 1. יצא לנו טוב, לא יצא משוואה ריבועית, עוד יותר כיף. אז x בריבוע נופל, בואו נעביר את כל ה-x'ים שמאלה. מינוס x ועוד 4x זה 3x, ואני מעביר אותו לצד השני, זה פחות 2x. 3x פחות 2x זה x. ואת המספרים אני מעביר ימינה, 1 ועוד 4. אוקיי? עכשיו, מי אמר שהתשובה הזאת בסדר? אז אני הולך לתרגיל המקורי, בואו נלך אליו, x שווה 5 למעלה, ופשוט מציב. שורש של 5 ועוד 4 ועוד שורש של 5 פחות 1 שווה, זה יוצא 5. צד ימין, 4 כפול 5 ועוד 5 שווה. יכול לזבזפ למעלה למטה, לראות שזה יוצא אותו דבר. כן, אז התשובה הזאת סבבה. אז אני עושה לידה V, וכמובן כותב, בדקנו שעל ידי הצבא שהיא עובדת. טוב, נראה לי זה די ברור הרעיון. בואו נעשה עוד תרגיל אחד, אתם יודעים מה בסדר. אולי אני אתן לכם איזה משהו העשרתי פה אם תרצו. אתם לא יודעים אם תרצו, אתם תדעו רק כשנסיים את התרגיל. אוקיי, 14. שורש של 9x ועוד 1 שווה 3 שורש של x ועוד 5 פחות 2. השאלה שנשאלת אם להעביר את השלוש לצד השני ולעלות בריבוע, אולי את השתיים לצד השני ולעלות בריבוע, אולי ככה לעלות בריבוע. והתשובה היא שאני לא יודע מה להגיד לכם, נראה לי שזה הכל אותה רמת סיבוכיות. אני אשאר ככה וכבר אעלה בריבוע. אז פה יהיה לי 9x ועוד 1 שווה 3 שורש x ועוד 5 פחות 2 בריבוע. אז 9x ועוד 1 שווה, אוקיי, כשאני מעלה בריבוע, שוב אני מזכיר לכם, זה כאילו ה-A שלי וזה כאילו ה-B שלי, כאילו זה A פחות B בריבוע, נוסחת הכפל המקוצר. אז האיבר הראשון עולה בריבוע, אז גם השלוש עולה בריבוע כי זה בכפל, וגם ה-X עם השורש שם עולה בריבוע, אז בריבוע והשורש מתבטלים. פחות, 2 כפול השלוש פעמים שורש הזה, כפול ה-2, זה שני AB בנוסחה של הכפל המקוצר, ועוד B בריבוע, אז זה 4. אוקיי. 9X ועוד 1 שווה 9X ועוד 45, פחות 2 כפול 3, את ה-2 כאילו תכפילו קודם את המספרים, בסדר? אז 2 כפול 3 זה 6, 6 כפול 2 זה 12, שורש X ועוד 5, ועוד 4. אוקיי, בוא נעביר את שיהיה לנו מספרים חיוביים, בוא נעביר אותו לצד הזה. אתם יודעים, נעשה את זה ברגע בשני שלבים. קודם כל, ה-9x וה-9x הזה אני רואה נופל, אז יהיה לי יותר קל. אז נעשה עוד שלב, אתם יודעים, לאט לאט. 1 שווה 45, ו-4 אני יכול להיכנס כבר זה ל-49, פחות 12, שורש x ועוד 5. טוב, אז אני אעביר כבר שמאלה, בסדר, לא? כבר עשיתי ככה, זה לא כזה משנה. אז יהיה לי מינוס 48 שווה מינוס 12 שורש x ועוד 5. נחלק במינוס 12 כדי שיהיה לי חיים יותר נעימים עם האלגברה. זה יוצא 4 וזה פשוט יוצא השורש. אז הנה התרגיל הזה יצא יותר חברותי. ועכשיו אני עוד פעם מעלה בריבוע. אז אני אקבל x ועוד 5 שווה 16. אז x שווה 11. בואו נבדוק שהתשובה טובה. אז אני הולך למעלה. x שווה 11 ומציב x שווה 11, כן? בודק אם זה עובד. שורש 9 כפול 11 ועוד 1 זה 10. צד ימין 3 שורש 11 ועוד 5 הצידה פחות 2.
גם 10, ותסתכלו, אני יכול לזבזפ אם אני לא זכרתי שזה 10, ולראות שזה אותו דבר. טוב, נראה לי מצינו, בואו תקבלו העשרה קטנה, העשרה, איך ממציאים תרגילים כאלה. כלומר, אני יכול להגיד לכם מה לא עושים, הרי תסתכלו, ברור לכם שהתשובה בסוף אני רוצה שתהיה יפה כזאת. זה לא שאני לוקח עכשיו, נגיד, אני לא לוקח סתם דוגמה עכשיו, x ועוד 1, ועוד שורש של 2x פחות 3, שווה 7, ואני אומר, וואלה, בוא נפתור ונקווה שזה יסתדר. כי אם אני אעשה דבר כזה, ברור לכם שהתשובה שלי לא תצא יפה. אז תראו מה אני עושה, טריק מאוד חמוד, אני פשוט לוקח, סתם דוגמה, רגע בוא נכתוב את זה יפה, נורא קל דרך אגב, זה, אותם, זה סתם להשערה שתראו איך, מה עומד מאחורי הדברים האלה. בוא ניקח משוואה שנורא קל לי, נגיד סתם אני אתן לכם דוגמה, 3 ועוד 4 שווה 7. זה ברור שזה עובד, נכון? ובואו נחליט שהפתרון שלנו יהיה x שווה 5. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להגיד ש 3, קודם כל זה שורש 9, ועוד זה שורש 16, שווה 7. הנה, קודם כל, לא שיניתי את התרגיל, הכנסתי אותו שיש שורשים בתוך התרגיל. עכשיו תראו מה אני יכול לעשות. אני יודע ש-X אמור להיות 5, אני סתם מחליט, אני באותה מידה יכול להיות שהוא 6, זה לא משנה. אז אני אומר, בוא נגיד שזה שורש של X ועוד 4, וה-X בראש שלי הוא 5, כי 5 ועוד 4 זה בדיוק זה, ועוד שורש של, בוא נמציא פה סתם משהו, נגיד 2X זה 10, ועוד 6 זה 16, הנה נמצאתי תרגיל. התרגיל הזה, ברור שהפתרון שלו זה x שווה 5, נכון? הנה אני יכול להראות לכם במחשבון, כי ככה בניתי אותו. שורש של 5 ועוד 4, ועוד שורש של 2 כפול 5 זה 10 ועוד 6, באמת זה 7. אבל כשאני מקבל את התרגיל ככה, אני לא, אתם לא יודעים שה-x שווה 5, כי אני סתם המצאתי אותו מהראש. אתם תעלו בריבוע, תעשו את כל התהליך, יכול להיות מצב שנקבל עוד פתרון שכרגע אני לא מודע אליו, אבל כשנפתור נהיה מודעים אליו, או שהוא ייפסל או שהוא לא ייפסל. אז הנה, ראיתם דוגמה איך אני ממציא תרגיל? ממש בכמה שניות. טוב חבר'ה, אז אתם עושים תימון, זה היה כפתת, נכון? אז עושים את תימון כפתת.